בלמעלה מ-10 השנים האחרונות, דוקטור ברלוביץ' בבקשה. צהריים טובים לכולם. טוב, אני בטח לא הולך לספר מה עשיתי והישגים ודברים כאלה, אין לי שום כוונה לא למנות אותם ולא להצטער עליהם. אתם אומרים, מה שעשיתי אני מניח שאנשים יודעים, וגם אם לא יודעים זה לא הדבר העיקרי. הדבר העיקרי זה שיש לנו מרכז רפואי, צוות עובדים, שכולנו יכולים להיות גאים בהם. בכלל היא הזכות לעבוד איתכם, להכיר אתכם, להוקיר אתכם. ואני חושב שאם יש משהו מאוד ייחודי ואנושי, ובאמת משהו שאנחנו צריכים לשמור עליו, זה רוח הצוות, התחושה של כולנו, תודה רבה. התחושה של העובדים, המסירות, כמי שמקבל גם את התלונות, חלקם לפחות, וגם את התודות, במיוחד כאלה תודות שמטופלים וגופים אחרים שהיו פה בקשר איתנו, רצו שאני אראה אותם כמנהל בית חולים, תמיד הייתה לי תחושה של גאווה וקורת רוח רבה על המחמאות שהצוות פה מקבל, על העבודה המסורה, התנאים, בוא נודה על האמת, לא הכי טובים. אני יודע שאנחנו כולנו, במיוחד אתם, כל העובדים, עובדים בתנאים קשים, ושאני לא חושב שיש היום בית חולים במדינת ישראל שהתנאים הפיזיים שלו הם כל כך קשים, כל כך, בוא נגיד, לא מכבדים, לא אותנו ולא את החולים. ובכל זאת, הצוות מגיע עם מסירות גדולה, עם עבודה מסורה, עם תחושה של שליחות, שליחות שבאמת רק עובדים שכך גדלו וכך הזדהו, רק עם זה אפשר היה לעבוד. זה באמת משהו שכמו שכבר מישהו הזכיר, שליליה בעצם הזכירה, וזה התחושה של ההזדהות עם הארגון, המסירות, השליחות של אנשים רואים. אז אם רק את זה אני יכול לציין, אז זאת הנקודה העיקרית, ועל זה אני באמת יכול להגיד, מהיום הראשון אנשים באו אליי ואמרו לי וציינו את זה על השינוי הדרמטי ועל התחושה הזאת של העובדים שעושים את עבודתם. וכל זה כולנו יודעים, בוא נגיד, גם לא עם כל כך תמורה וגם לא עם כל כך הרבה כבוד. התחושה היא הרבה פעמים שכשאנחנו עובדים פה, כשאנחנו באים לכאן לקבל טיפול, הרבה פעמים אנחנו צריכים כאילו להסביר, להתנצל. אז אין לנו מה להתנצל, אין לכם מה להתנצל. אתם עושים עבודה נהדרת בתנאים לא פשוטים. לבית חולים הזה, כמו שכולנו יודעים, כמו הרבה ממקומות, לא היה הרבה מזל. לא משהו שקשור בנו, לא משהו שקשור בעובדים. אבל גם לבית חולים צריך מזל. כמו שאתם יודעים, בית חולים הזה נולד מראש עם איזשהו מום מולד, כאשר התוכנית הייתה, למי שזוכר, קצת מכיר את ההיסטוריה, מפרשת תל גיבורים, שיקבע את בניית בית החולים לאופן מאוד משמעותי, והבית חולים יצא לדרך. וכשהוא יצא לדרך, אני יכול להגיד לכם שבמדינת ישראל, בכל בתי החולים, עד שנת 2003, זה היה אחד משני בתי החולים
שהיו מעבירים עודפי כספים למשרד הבריאות על מנת שיסבסדו בתי חולים אחרים. אפשר להגיד את זה אפילו, אתם יודעים, אי אפשר לסבן את הכסף, אבל אפשר להגיד שבית חולים וולפסון, עובדי בית החולים וולפסון, עבדו קשה מאוד כדי שהעודפים של בית חולים וולפסון יעברו לאיכילוב. ושום שאיכילוב, מאז קיומו, ולא רק איכילוב, הרבה בתי חולים גדולים, כולל אסף הרופא, קיבלו סובסידיה ממדינת ישראל, קיבלו עזרה משמעותית מבחינה כספית. ואילו בית חולים וולפסון העביר כספים, העביר עודפי כספים לבתי חולים אחרים, וזה בגלל שהבית חולים היה תמיד צנוע, תמיד עבדו פה אנשים שראו את העיקר בטיפול בחולים, וכסף של מדינת ישראל זה כסף יקר מאוד, כסף ציבורי, ולכן לא הייתה פה תחושה דיבות, אלא הייתה פה תחושה של יעילות ושל מסירות זו. ולכן, כאשר הגיעה בסופו של דבר ההחלטה שלוקחים מתוך כל ועדת, דוח ועדת נתניהו, שושנה נתניהו, שהמליצו, כמו שאתם יודעים, על הקמת תאגידי בריאות, אז ההמלצה הראשונה הייתה כל 11 בתי החולים הממשלתיים, אחר מכן זה הצטמצם לחמישה, ובסוף החליטו שרק בית חולים אחד עליו יעשו את הפיילוט. אני קורא לזה, עשו על בית החולים ניסוי בבני אדם בלי לקבל אישור של ועדת הלסינקי, וגם בלי לשאול את הפציינט האם הוא מוכן להשתתף בניסוי הזה. הניסוי הזה היה מאוד חריג, משום שבעצם זה גם לא ממש הייתה כוונת ועדת נתניהו, אלא הרעיון היה שזה יהיה שהבית חולים יופעל באמצעות עמותה, באמצעות תאגיד, שכל מניותיו יהיו בידיים של אחת מקופות החולים, ובעצם הצורה הזאת שבו קופת חולים תקבל בעצם, תקנה שירותים מבית חולים שהוא הבעלים שלו, מודל שמשרד האוצר תמך בו והיה יחיד שתמך בו, והוחלט שבית החולים וולפסון יהיה הניסיון, אני יודע לקרוא לזה. לא שאלו את העובדים, לא שאלו את התושבים, לא שאלו את המטופלים, אלא פשוט יצאו לדרך. ההחלטה הייתה על מכבי, שוב, לא בגלל שהיו הרבה קופצים על הרעיון, זאת הייתה החלטה שהעבירו את מכבי לכאן, והם אלה שהיו אמורים. מכבי לא הסכימו לקבל בית חולים במתנה. אלא הם רצו שבנוסף למתנה ייתנו למכבי עוד 400 מיליון שקל כדי להביא את בית החולים למצב שהוא יהיה דומה או שווה לבתי חולים אחרים. את 400 מיליון שקל האלה לא ראינו עד היום, כמו שאנחנו כולנו יודעים, ויכול להיות שאם באמת היו פה, אז גם לנו היו אולי מסגרות הרבה יותר טוב. אבל גם לא ראינו את מכבי. וגם לא, מכבי השתתפו במסע ומתן. אבל לא ראינו את מכבי, אבל מה שכן ראינו זה את הסנקציות של כללית. וכללית אמרו, רגע, אם זה עובר למכבי, אז בעצם זה עובר למתחרים שלנו. אם זה עובר למתחרים שלנו, אז בואו נחרים אותו. בבית חולים וולפסון, כשאני הגעתי לכאן, מרפאות החוץ היו סגורות, כמעט לא הגיעו לכאן מבוטחי כללי, והייתה הוראה בכללית להעביר את כל מה שרק ניתן לאיכילוב עם הסכם כספי מאוד משמעותי שבעצם עודד אותם להעביר את הכל לאיכילוב, כאשר את הגירעון שילמו מהכספים של זה היה התהליך. כשהגעתי לפה, מטבע הדברים, ה-30 מיליון שקל האלה בית החולים לא יכול היה לתת, להעביר להמשיך לתת. לא רק זאת, אלא הוא היה חסר לו, ובעצם הוא היה בגירעון. ואז החוק
יש אפשרות להעניש בית חולים שלא עומד בתקציב, ואת העונש בית החולים נשא על ידי זה שהעלו את התקורה שקרן המחקרים מעבירה למדינה מ-20% ל-40%, שזה אומר בעצם החלטה על בעצם גזר דין מוות בקרן המחקרים של בית החולים, מתוך ראייה מפוקחת, שככל שיותר רע, ככה יהיה יותר טוב. כלומר, בשיטה הקומוניסטית הידועה, דרך אגב, זאת אמרה שמיוחסת לטרוצקי, שבו הוא אמר, ככל שיהיה יותר רע, יהיה יותר טוב. זאת אומרת, שאם בית החולים, העובדים, יבינו שאין להם ברירה, משום שהבית החולים הולך לקראת התמוטטות, אז הם יהיו הרבה יותר רכים במסע ומתן למכבי. ואז החלטתי, כשהגעתי לכאן, במצב הזה, שבו מצד אחד בית החולים לא עמד בתקציב, היה לו כנס שבעצם היה אמור לחסל ולסגור את קרן המחקרים, היה דוח כספי שבעצם דיבר על כך שאין שום סיכוי בעצם שקרן המחקרים תעמוד במצב הכספי שלה, הגעתי לכאן ורציתי לשבור את המעגל הקסמים המקולל הזה. ואז בא לי רעיון, זה להביא לכאן איש אוצר לשעבר, מי שמכיר את חיים פלץ, שהיה סגן הממונה על התקציבים במשרד האוצר, ושבמידה מסוימת הייתה לו גם יד ורגל במצב שבית חולים נקלע אליו, לבוא לכאן ולהגיד, האם יש התכנות בכלל שאכן ניתן יהיה להעביר את בית החולים לקופת חולים כלשהי או לאיזשהו גוף אחר בתנאים הקיימים. והוא עבד וקיבל משכורת מהאוצר עבור העבודה שלו, והדוח שלו מעולם לא נכתב, אבל נאמר שאכן לא ניתן להעביר, ובית חולים וולפסון צריך הגיע הזמן שיחזור להיות בית חולים נורמלי. ואכן כך היה. בית החולים אכן קיבל, ואז כבר הדיון בתקציב היה אחר, הורידו לנו את הכנס, את התקורה, לתקורה קצת יותר נורמלית, גם עדיין היינו צריכים עוד לשלם יותר משל בתי חולים אחרים, אבל לאט לאט חזרנו לשלם את ה-20% כמו כולם. ואני יכול לציין בסיפור, משום שמישהו הזכיר את זה, שיחד עם אירינה דביר, הובלנו את בית החולים לכך שעד היום בית החולים תמיד עמד בתוכניות העבודה הכספיות, ומעולם בתקופה שאני הייתי כאן לא היה מצב שבו הגענו למצב שבו אנחנו חרגנו מהתוכנית ומהתקציב שניתן לנו על ידי מדינת ישראל. אני חושב שזה היה, אני לא חושב שיש הרבה בתי חולים שיכולים להתגאות בהישג הזה, אבל זה שוב מתוך ראייה של מסירות ושל עבודה ושל הרעיון לראות את הבית חולים כמקום שקודם כל, והכי חשוב, נותן טיפול רפואי ולא חשוב כמה שיעלה. ואני יכול להגיד את זה בפה מלא. מעולם לא קיבלתי החלטה ניהולית שהיא הייתה בניגוד לשיקול דעת רפואי. וכל אחד שמכיר אותי יודע, וזה לא משנה כמה שזה יעלה, אם זו בדיקה יקרה או טיפול יקר או איזושהי הסעה או לשלוח טיפול לבדיקה לחוץ לארץ או כל שיקול אחר. תמיד השיקול היחיד והקובע זה היה בריאותו של המטופל בית החולים. וגם אם זה היה צריך, ואם זה אנשים שאין להם ביטוח, וגם אם זה אנשים שהגיעו לכאן מכל מיני מקומות בעולם שהם היו חסרי ביטוח, כשהם הגיעו לשלב שקבל טיפול רפואי, הגישה, כל אחד מאיתנו יודע, וכל אחד מהאנשים שנמצא פה יודעים את זה, שקודם כל, הדבר שבשבילו נועדנו, זה קודם כל לתת טיפול רפואי, והנה עובדה שלמרות זאת, כמו שאמרתי,
עמדנו בכל תוכניות התקציביות, תוכניות העבודה התקציביות, למרות השיקול, למרות הגישה הזאת, כלומר, אפשר לנהל בית חולים מתוך ראייה שהדבר הכי חשוב זה קודם כל לטפל מבחינה בריאותית נכונה, וזה השיקול הקובע והיחיד שמוביל הכל, כמובן מתוך גישה של יעילות, של אפקטיביות, אלה דברים חשובים בפני עצמם, וניהול תקין ובאמת מתוך ראייה שהמשאבים מצומצמים, אבל אף חולה לא נפגע כתוצאה, חס וחלילה, או לפחות למיטב ידיעתי, מעולם לא נפגע פה בריאותו של חולה בגלל שיקול שהוא לא רפואי. זהו, זה רציתי רק להגיד לכם את תפיסת העולם שלי. בנוסף לכך, אנחנו גם תמיד ראינו את הקהילה כשותפים שלנו. תמיד אנחנו יצאנו לקהילה, צוותים שלנו יצאו לקהילה, אם זה לטיפות חלב בדרום, ואם זה הרופאים שיצאו לעבוד בגרפות טיפות החולים. תמיד קהילה הייתה חלק מאיתנו, משום שבשבילה אנחנו עובדים, בשביל אנשים שנמצאים בקהילה, ואנחנו חלק אינטגרלי מהפעילות הכוללת. וזהבית הובילה תוכנית שאנחנו כולנו גאים בה של שיתוף פעולה עם בית ספר. אני לא חושב שיש הרבה בתי חולים שרואים את הבית ספר כחלק מתוך זה. וזה שוב, מתוך ראייה של חינוך נכון, בזמן הנכון, עושה עבודה שהיא שבעצם מחנכת פציינטים איך להתנהג, איך לראות את בית החולים כמשהו שיכול לעזור, אבל לא רק מהבחינה הזאת. אני חושב שגם הגישה, ופה יוליה שנמצאת פה, שדואגת שגם הילדים הקטנים יאכלו נכון, יקבלו מזון כמו שצריך, יעשו פעילות גופנית, וזה כולנו יודעים שאם זה מתחיל בזמן, אז אתה גם, בסופו, גם רואה את הפירות. אז זהו. תודה רבה לכם. תודה לכל אחד ואחד מכם. רק רגע, שנייה, יש לי עוד כמה. עוד שניים, שלושה משפטים. תתעזרו טיפה בסבלנות. אני לא בטוח שיהיה לי עוד הרבה הזדמנויות לראות קהל ככה שבא לשמוע אותי, וזה חשוב לי. חשוב לי להגיד לכל אחד מכם תודה, וחשוב לי בנוסף לזה גם לבקש סליחה. סליחה מכל אחד שפגעתי בו, בלי כוונה אני מקווה, ושכל אחד שאולי הבטחתי לו ולא הבטחתי לקיים. צר לי, אלה החיים. תודה רבה. שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עולה. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, אני זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות פרדות גם אין אינן צורות.
אין בי מנוחה, אין בי מנוחה, רוחך שבי גם היא בוכה. כמו חופים שים עוזר, אני עובר עכשיו ממך, בדמעות ובכאב אני הולך אליך. אצטרך לראות, אומרים לי מה סתירת כנפיים,